הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו עומדים היום בזוהר ויקהל, עמודים מ"ג עד מ"ה. אנחנו נמצאים בעמוד מ"ג באות קל"ב, מאמר עליית התפילה. למדנו אתמול שעליית התפילה יכולה לעלות מלמטה עד השמיים, וזאת על ידי הסדר של צמצום ב' ועל ידי השם שמלמד אותנו על התקווה. ג' פעמים מקה זה שם בן י"ב, וכזה בחינת השם העתידי. על ידי התקווה הפנימית של האדם הוא יכול להיות, יכול לעורר רצונות גם ממקומות גבוהים ממנו, מהמקום העליון שלו. על ידי ההתחברות הזאת למקום העליון שלו והעליון לעליון שלו והעליון שלו לעליון שלו הבא אחריו, ככה אפשרי שיהיה עד השמיים. בשם זה גם עלה אליהו לשמיים. קוף למד ב' לסתר דרום, אית ממנה אחת שאלתה, ואווירה להוסתר. וחמה ממנה נחרנין וסרחי נימי. פסג וניה שמי. ולית מסרן, מפתחן דאווירה להוסתר. וכל אינון מראה דאקו. דצלן צלוטה. למראה און מגוע הקטן. מגוע תבירו דליבה. אי, האי מילה כדקה יאות, סלקה לאווירה באו סיטרה. ונתי לה האי ממנה, ונשיק לה כד, נשיק לה, פתר ואמר, קוד שבריך הוא, יחוס אלך. ובגילך התמל לרחמין. עוד קופלה מנבט. לצד הרום, למדנו עד כה מה עושה בצד מזרח. אומר לצד דרום שהוא חסד. יש ממונה אחד השולט באוויר. מי זה האוויר? זה אותו בחינת החפ של העליון. החפ שנפלו וחזרו לעליון. הם בחינת דבק, לכן הם נקראים אוויר. בצד ההוא. בכמה ממונים וצרים אחרים ממו. יש ממונה אחר, סליחה, שולט באוויר. מי זה הממונה? זה. לממונה זה הוא קורא פסג וניה. אני לא קורא את כל השם מכיוון שנכון לא להגיד את שמות המלאכים סתם. לא נמסרו מפתחות האוויר שלצד צד הרום, וכל אלו שיש להם צרות המתפללים לאדונם מתוך צרתם, מתוך שבירת הלב. אם הדיבור הוא כראוי, הוא עולה לאוויר בצד ההוא, מקבל אותו הממונה ונושק אותו. כשנושק אותו פתח ואמר, הקדוש ברוך הוא ירחם עליך ויתמלא רחמים בשבילך. אז איך אנחנו יכולים לדעת לאן לכוון? התשובה היא לפי סוג הביקוש. אם מדובר על צרה, מכוונים לשם הזה שנקרא פסג ונון יוד. היי. תוף למד גימל. תוף למד גימל. סלקין אימה כל אינון ממנן קדישין וכל אינון סלחין דאו סיטרה. ופרחין עטוון דשמה קדישה דינון דלת עטוון דמתטרין ושתין באו סיטרה דאווירה. וסלקין באו סיטרה דאווירה עד רקיעה, עד ההוא ממנה דרקיעה דשליט באו סיטרה. עולים עמו באותו מלאך, אותו ממונה, כל אלו ממונים הקדושים
וכל אלו עשרים שבצד ההוא. פורחות האותיות של השם הקדוש, אקה, של השם בן י' ב' שלמדנו, שם ג' פעמים אקה, ד' אותיות אקה לכל צד קלה. לג' צדדים המתעטרים ושולטים בצד ההוא. של האוויר ועולים בצד ההוא של האוויר. עד הרקיעה של הדרום. שהוא חסד. דיינו רקיעה השישי. כמו שנדבר ליל בארוכה. עד ממונה הוא של הרקיעה שולט בצד הדרום. כי ברקיעת הדרום כבר יש שם ממונה אחר. ששמו אנ, פי ואקל. כמו שהתבר בעוד קוף מהם זין. כמו שהתבר. אז פסג וניה שולט באוויר של צד הדרום. והנפיקל שולט ברקיר. הלאה, כופלה מדלת. כופלה מדלת. נסתר צפון, עיר ממנה אחרה, וימי כמה סכין ממנה דשלטין באווירה. והוא ממנה בתחקה שמי. והיא התמנה, והיא התמנה באווירה להוא סדרה, וכל עינון דמיצלן צלוטין, הבעלי דבבו דהקירלון, וחד, מילה הדעית של אותה סמכה להעביר הבאו סדרה, איזקה ההוא נטיל לה הממנה ונשיק לה. לצד צפון שהוא גבורה יש ממונה אחר השולט באוויר, ועמו כמה שרים ממונים השולטים באוויר. עכשיו יש עוד אחד, צד צפון. אז הממונה בצד צפון ששולט באוויר דווקא לא ברקיע אלא באוויר ועוד כמה עשרה ממונים שולטים באוויר ממונה הוא קוראים לו פתח יודקי והוא נתמנה באוויר לצד ההוא לצד צפון וכל אלו שמתפללים תפילות על שונאים שמציירים להם. כשהדיבור של התפילה היו לה, לאוויר, דיינו עם האחר, בצד ההוא, אם הוא צדיק מקבל אותו ממונה, ההוא ונושקו. כופלה מדי. כופלה מדי. כדי ניתר רוחה חדה דנפקה מגוד תאומה בסתרת הצפון והוא רוחה קרי בכל עינון אווירין ונטלה כול הוא האי מילה וסלקין לה עד רקיעה ונשקין לה פתחי ואמרי מרה נרמי סנח לקמח מרח נרמי סנח לקמח אז התעורר רוח אחד היוצא מתוך התהום שבצד צפון ורוח הוא קורא לכל אלו אווירים ולוקחים כולם את הדיבור ההוא ומעלים אותו עד הרקיע דצפון שהוא הרקיע החמישי ונושקים אותו ופותחים ואומרים אדונך יפיל שונך לפניך מפרש לנו בעל הסולם אחר שהממונה על האוויר קיבל התפילה ונשקה דיין שנתדבקה במדרגת האוויר והממונה אז נתעורר האוויר מתוך התאום שבצד צפון כלומר הסיום שעשתה מלכות במקום בינה
נקרא התהום. מלשון תוהו. שעל ידי השם בן י' ב' ירדה המלכות מבינה דגבורה דעשייה למקומה כנון, אור הפסק. ואז התעורר האוויר שנפל בבחינת דינין דתאום, זה לעלות להרגיע דגבורה. וכל המדרגות שהיו דבוקים עמו, ואת הנפילה אלה עמו להרגיע דגבורה, מחמת ההשתוות, כנזכר לעיל באורך, שבהתחלה אחר הפירודים, המדרגה שנקרא עם אוויר, לאחר שבא אור הפסג, שמי שמקבל את אור הפסג הזה זה נקרא אקה, וזה שם בן י' ב' ג' פעמים אקה, הוא מעלה את האחר, איך על ידי זה שהוא מוריד את האיתתה. אז הם עולים ממו להרקיע דגבורה מחמת ההשתוות, של הגלגלת הביניים די תחתון באחפ די עליון, כן, בסוד אחים בכורים. זה שכותב והאור, דיינו סליחה, והאור הוא חקרי בכל אילון אווירין, דיינו בכל המדרגות שהיו דבוקים באוויר הזה, והיה להם קומת אוויר. ונת לכולו ההיא מילה וסלקין לה עד רקיע. שכל המדרגות נתדבקו באוויר את הצפון, עולה לרקיע את הצפון. ולקחו עמהם גם התפילה שהייתה דבוקה עמהם. ואלו על הרקיע, דהיינו לרקיע החמישי. אותו סדר שאמר לנו אתמול. דהיינו על ידי צמצום בית יורד דחף, בא אור הפסג, ומעלה חזרה את האחר. היות ומעלה את האחר, אז גלגלת הביניים שהיו דבוקים עמו, עולים איתו. אז אותו תחתון שהיה בגלגלת הביניים עולה למעלה. וכן הלאה. עולים ממדרגה למדרגה, עד שעולה כל אחד לשמיים המיוחדים לו. עוד כופלה מדבר. כופלה מדבר. ואזלה וסלקה ובקה אווירין עד דסלקין ימה לגבי רקיעי קדמאה, סלקה צלותה, ומתת לגבי אחד ממנה עד יתמנה לשטר מערב. ותמן קיימין תשעה פתחין, והוב קיימין כמה סרחין וכמה ממנן, ועלי הוא ממנה אחד דשמי זבולי כל. אותו סדר קורה גם מצד מערב. מכאן מתחיל סדר עליית התפילה. והולכת התפילה ועולה דבוקת אווירין. היינו אוויר שנפל במלכות העשייה לבחינת עולם הזה. עד שעולים ממעלה הרקיע הראשון. שהוא רקיע דמלכות העשייה. עולה את התפילה ומגעת לממונה אחד שנתמנה לצד מערב שהוא מלכות. שם נמצאים תשעה פתחים ובהם עומדים כמה שרים וכמה ממונים, ועליהם ממונה אחד ששמו זבוליקל. פירוש. תת פתחים הם בעשר ספירות של המלכות. ואינם עשרה פתחים איתם, שהמלכות היא מלכות. מצד היותה מידת הדין, היא כלולה ביסוד המלכות. ועל כן יש ליסוד במלכות רק בטר אחד, לכן עם תשעה פתחים. אומנם, יש לשאול. מה השינוי שבכאן? שבכל האורחות יש ממונה מיוחד על האוויר, וממונה מיוחד על הרקיע. כגון, במזרח יש ממונה על האוויר, זה מזרח ששמו גזר ודיעה. ממונה מיוחד ברקיע זה מזרח, שהוא תפארת. שהוא רקיע האוויר ששמו
שמשי וקל. וקל בדרום. יש ממונה לאוויר. שלמדנו ששמו פסג וניה. הוא ממונה מיוחד על הרקיע, ששמו אנפי, ואחר כך קל. וכן בצד צפון, יש ממונה לאוויר, ששמו פתח וקרא. הוא ממונה מיוחד על הרקיע, ששמו גד ריקל. וכאן במלכות, אין יותר מממונה אחד על האוויר ועל הרקיע יחד, ששמו זבוליקל. בעצם אם נתמצת את השאלה, מדוע כאן במלכות יש לנו את אותו ממונה על האוויר ועל הרקיע, בעוד שבכל האחרים בדרום, בדרום, צפון ומזרח, אולי לפי הסדר, מזרח, דרום וצפון, ראינו שיש ממונה אחד על האוויר וממונה אחד על הרקיע. ופה אותו ממונה, תשובה. והעניין הוא כן התברר שמחמת עליית המלכות לבינה. יצאו בינה ותאום לכל המדרגות ונפלו למדרגה שמתחתיה וירדו לקומת אוויר. ולא כל הבינה נפלה, רק מחציתה. דיינו זד שלה. אופן שקטר חוכמה וחצי בינה נשארו במדרגה. וחצי בינה ותאום נפלו ממנה ונעשו לבחינת אוויר. דיינו אחת. נעשו לבחינת אוויר. לפיכך, נתמנו בית ממונים. אחד במחצית המדרגה, העליונה, שנשארה במדרגה למעלה מרקיע. הוא ממונה אחד. במחצית המדרגה התחתונה, שיצא מן המדרגה ונעשה לאוויר. מה שאין כן, מדרגת המלכות, שממנה נפלו כל תת ספירות החתוניות שלה, והמדרגה שמתחתיה בעת עליית המלכות לבינה, ולא נשאר במדרגתה כי עם הכתר שלה, שנשאר בבחינת נקודת אחת עשר. וגם נקודה זו שנשארה נחשב יותר על בחינת היסוד, ממעל בחינת מלכות. ועל כן, אין בה אלא בחינת אוויר בלבד. והיא כולה אוויר חוץ מהכתר שלה. ולפיכך, אין לה אלא ממונה אחד על שניהם. גם על הרקיע וגם על האוויר. ומה תולה את הכל? שנפלו כל תת ספירות במדרגה שמתחתיה. עוד קופלה מזיין. קופלה מזיין. ודאי יהודה באלה שמשה בעיר הקיעה ביממה, ולאי תיהב אלי רשו, עד אסליק נאורה דסיערה, וכדי נפיק כל עינון חילין וכל עינון ממנן. וחד נהיר יממה, העלין כולו בפתחה חדה, ועינון תת פתחין, דהיו פתחה אלה על כולו, וחץ אל אותה סלקה, העלת בה הוא פתחה. וכולו סרחין, וכולו ממנן, נפקין מההוא פתחה. ועליהון זבוליקל, ההוא רב ממנה, ונפקה כולו ונשקלה, ומתן עמה עד רקיעת עניינה. וזה רצונו, וזה רוצה, אותו ממונה בצד מערב, לשמש ברקיע הזה ביום, ולא ניתנה לו רשות.
למה? עד שעולה האור של הלבנה, דיינו בלילה, ואז הוא מוציא כל אלו הצפות וכל אלו הממונים. וכשעיר היום עולים כולם בפתח אחד מלוטט הפתחים שהוא פתח עליון על כולם, דיינו בנקודת כתר שנשארה במדרגה. שמתחתיה עומד הרקיע, כנ"ל בדיבור הסמוך. וכשהתפילה עולה, היא נכנסת, בפתח הוא העליון על כולם. כל השרים וכל הממונים יוצאים מפתחו ועליהם, זבולי כל. ההוא הממונה העליון, כלומר שאין שם ממונה אחר אלא אותו זבולי כל. הממונה באוויר. הוא ממונה גם כן בפתח העליון, שהוא למעלה מרקיע המלכות דסיה. ויוצאים כולם, ולושקים אותה, ומגיעים עמה עד רקיע השני, שהוא יסוד דסיה, ומשם שאר הממונים לוקחים את המילים למעלה. פירוש. המלכות היא בחינת קו שמאל. דיינו חוכמה בלי חסדים. כן, בשעה שהיא מושלת, אין אור אלא חושך. לילה. כי החוכמה אינה מהירה בלי חסדים. וזה סוד הכתוב, ותקום בעוד לילה. שזמן כמעטה דיינו שליטתה הוא בלילה ולא ביום. כי בשעה שהמלכות שולטת היא לילה ולא יום, מטעם הנ"ל. עד שעולה האור של הלבנה. דיינו עד הלילה. ואז יוצאים כל אלו צבאות וכל אלו הממונים. כי בלילה שולטים כל התי צבאות תחתונות של המלכות. ונמשכים מהם צבאות וממונים המושלים מכוח השמאל. וכעד נעיר יממה. עד שעולה היום, והמלכות יורדת מבינה למקומה, אף על פי שתי צפירות תחתוניות הן בלי פגם, כי כבר ירדה המלכות מן הרקיע, שצמצם אותה לבחינת אוויר. עם כל זה, אין להם שליטה במקומם, אלא שצריכים לעלות מרקיע ולמעלה. לפתח העליון שבכולם שהוא הכתר, ששם הם נכללים בימין בחסדים. ועמהם הולכת ועולית גם התפילה, מחמת ההשתוות שהשיגה עמהם, ויותם למטה מרקיע. וכיוון שהתפילה עלתה למעלה מרקיע, זה מלכות. היא פוגשת שם את האוויר של הרקיע השני. שנפל שם. שאחר כך, אחר ירידת המלכות מבינת זה יסוד, זה עשייה למקומה. מתנסה האוויר ועולה לרקיע, לרקיע היסוד. ולוקח עמו יחד כל צבאות
הממונים והתפילה שהיו דבוקים בשעת הנפילה. הוא מעלה אותם לרקיע היסוד. שהוא הרקיע של היסוד העשייה, וכבר עולים, כך עולים מרקיע לרקיע, עד שמגיעים למדרגה העליונה מהם. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מי הוא ממונה על האוויר של צד דרום? ומי הוא הממונה על רקיע בצד זה? שאלה שנייה, איזה סוג של תפילה מתפללים בצד דרום? ומה אומר אותו ממונה שמקבל את הדיבור ונושק אותו? שאלה שנייה, מי הוא הממונה באוויר דצפון, ומי הוא ברקיע דצפון? שאלה הבאה, איזו תפילה מתפלל האדם בצד צפון, ומה אומר הממונה שמקבל תפילה זו ונושק אותו? שאלה הבאה, מדוע בבחינת המלכות אין יותר מממונה אחד על האוויר ועל הרקיע יחד? מה שמו? ומתי הוא שולט? ומדוע? עד כאן היום, תודה רבה.